חברים, כאן מעצרי גיים בעוד סרטון חדש ומטורף, והיום אנחנו הולכים לשחק עוד הפעם בראול סטארס. אני יודע שבסרטון הקודם שהראיתי לכם הייתי עם הרבה פחות ויזים, עם הרבה פחות דמויות, אבל עכשיו בתכלס זה המשתמש שלי. כן, משתמש טוב. 28,296 גביעים. המשתמש הקודם זה משתמש אחר, זה משתמש הרבה פחות טוב, וזה לא המשתמש שלי, זה המשתמש שהתחלתי איתו, הגדלתי אותו הרבה. מזמן, מתי יצרתי אותו? ב-2024 פתחתי אותו. מפעם, ויאללה, בואו נתחיל משחק עם סרג'. תראו את הדמויות שלי, באמת טובות מאוד, אני מאוד אוהב אותם. השחקן האהוב עליי זה חד משמעית קרו, וואלה, אני קונה עכשיו ואני רוצה לקנות את זה. עכשיו בחנות בלינק שיש פה, אני רוצה לקנות את זה. אז יאללה, בואו נקנה את זה. היידה, קרו מכני, יפה מאוד. בואו נפתח פה, נראה אם יצא לי פה אגדי. אדיר. מדהים. טוב, בסדר, לפחות זה לא אדיר או נדיר במיוחד. בואו נראה מה יוצא לי פה במדהים. 150 קרדיטים, סבבה. אני חוסך לי קייז, כן, סבבה לגמרי. וואו, איזה סקין יפה. וואלה, סקין ממש יפה, ממש אוהב אותו. רגע, מה השלמתי פה? 5 סקינים בגדים. טוב, יאללה, בוא נשחק עם סרג'. כן, יש לי את הסקין של הבאז של התור. יאללה. זה היה קצת עצוב, עכשיו להודות, אבל בסדר, אני מקווה שהאתגר הזה יעשה פשוט מצפה ממנו. ממש גרוע, אני מקווה שלא התפסתם עליי. יאללה. עכשיו עליתי ל-28,313 גביעים. וואו, זה מלא. עכשיו בוא נשחק סולו עם סרג'. Remember the days where we had
טוב, מקום שלישי, זה לא רע, אבל זה גם קצת מביך. עוד משחק. טוב, ואם בא לכם להצטרף למועדון, אז זה השם שלו. מוזמנים להצטרף. אני מאוד גאה במועדון שלי. יאללה, בוא נעשה עוד משחק. סולו, שואודאון, עם סרג', עוד משחק. אני לא מאמין. אוי אוי אוי. נרס לי רצף של כמה זה היה? 7? איזה בסה. יאללה, עוד משחק. אוקיי, זה היה משחק מוזר קצת. טוב, עכשיו נשחק משחק אחרון להיום. ויאללה.
טוב, זה היה המשחק האחרון להיום. קצת מביך המשחק הזה שהיה והיום, אבל יאללה, נקווה לימים יותר טובים. טוב, אז שימו סאב, לייק, פעמון. אמרתי את זה הפוך, אבל זה לא משנה. יאללה, ביי.